שומעים. אני שמחה לפתוח את הפאנל בנושא של בינלאומיות בהשכלה גבוהה. שמי ליאת מעוז, אני סמנכ"ל אסטרטגיה ובינלאומיות במל"ג ות"ת. וכמו ששמעתם בעצם הבוקר, הנושא של בינלאומיות הולך להיות אחד מעמודי התווך של תוכנית הרב-שנתית לשנים הבאות של מל"ג ות"ת. מעבר לחשיבות שאנחנו מייחסים לזה וגם לאנשים שאנחנו רוצים לגייס להמשך טיפול בנושא הזה, גם שוריינו תקציבים מאוד גדולים. ובשש שנים הקרובות בתוכנית הרב-שנתית שוריינו כ-450 מיליון שקלים רק למטרה הזאת. ובעצם אנחנו עכשיו נתחיל באיזשהו תהליך התייעצות ועבודה יחד עם המוסדות כדי לבדוק מה בדיוק התפקיד הנכון של מל"ג ות"ת כדי לסייע לכלל המוסדות לפתח את הפוטנציאל ובעצם לקדם מהלכים שונים בתחום הבינלאומיות. הפאנל, יש לנו שישה דוברים. אני אתחיל בדברי רקע קצרים, פשוט שכולנו נהיה באותו מקום. אנחנו גם קבוצה יחסית קטנה, אז אני מקווה שבניגוד למליאה אנחנו נוכל גם לעשות דיון קצת יותר אינטימי, גם רובכם מכירים אחד את השני, אני חושבת, אז בסוף הדברים אנחנו נפתח קצת לדיון יחד עם הקהל. אני אפתח בעשר דקות ומשם נמשיך. אז בעצם מה שרציתי כדי קצת למסגר את העניין זה לדבר על האספקטים השונים של בינלאומיות בהשכלה גבוהה. הזכרנו בבוקר את הנושא של סטודנטים נכנסים בינלאומיים, וזה באמת אחד העיקרים של התוכנית הרב-שנתית הבאה, ובעיקר כי זה נושא שכמעט ולא פותח, לפחות ברמה של מל"ג ות"ת בשנים הקודמות, למעט דברים ספציפיים כמו ארסמוס פלוס או סין והודו. אבל תחת הוראה נכנסים גם עוד דברים. מעבר לסטודנטים בינלאומיים לתארים השונים, אנחנו מדברים גם על חוויית לימוד גלובלית לסטודנט הישראלי, בין אם זה אומר רענון של סילבוסים, הקניית כישורים שמתאימים יותר לעולם הגלובלי, ובעצם להוציא בוגרים שיהיו מוכנים לשוק העבודה החדש. אנחנו מדברים גם על תארים כפולים ומשותפים עם מוסדות בחו"ל, וגם על פעילות הוראה בחו"ל בסגנון שלוחות, ופרופסור פייגין ידבר יותר על האספקט הזה. בצד של המחקר, אנחנו מדברים על מחקרים משותפים, קרנות מחקר משותפות, ופרופסור גייגר ירחיב על כך, סדנאות וכנסים משותפים, אבל גם שיתוף בינלאומי בתשתיות מחקר והעברת ידע בינלאומית. וגם יש אספקט נוסף, אני חושבת, של בניית יכולות, ופה מדובר על שיתופי פעולה ממש ברמה המוסדית בין מוסדות ישראלים למוסדות בעולם, כדי לבנות יכולות בהוראה, כמו הכשרת סגל, בניית תוכניות לימוד, נושא של קרדיטציה ותרגום קרדיטציה, טכנולוגיות הוראה, בניית יכולות במחקר, שוב הכשרות סגל, כתיבת הצעות, וגם אימוץ של תהליכים ותקני איכות בינלאומיים, סיוע למדינות מתפתחות ועוד. אז בעצם מדובר בעולם מאוד מגוון, ואני חושבת שזה מאפשר לכל אחד מהמוסדות למצוא את למצוא את המקום שלו בפנים ולפתח אסטרטגיה שמתאימה לזהות שלו, לחזון שלו, לייעוד שלו. אני רציתי טיפה להרחיב רק על שני דברים. אחד זה בעצם הנושא של סטודנטים בינלאומיים. זה גרף חדש שבעצם מראה את תמונת המצב נכון להיום של הסטודנטים הבינלאומיים שנמצאים בישראל. הגרף הזה מתאר את 4,500 הסטודנטים שמגיעים לתקופה של סמסטר לפחות. עליהם נוספים עוד כ-1,000 פוסט-דוקים ועוד לא מעט סטודנטים לתקופות קצרות, סך הכל 12,000 סטודנטים ממגוון התוכניות הללו. מעניין לראות פה קודם כל את המספר הכולל, שהוא מאוד קטן, יפה כבר הזכירה את זה, אנחנו נמצאים היום ב-1.7% לפי ספירה מסוימת מכלל הסטודנטים שהם בינלאומיים, כשממוצע ה-OECD הוא 9%, אז בהחלט יש פה מקום לשיפור רציני. אפשר גם לראות את הרוב הגורף מארצות הברית, אבל בעצם שוני מאוד גדול בין התארים, בעוד שבתואר ראשון ושני זה מאוד ברור, דווקא בתואר שלישי אנחנו רואים את אירופה, היא יותר דומיננטית, וגם החלק של אסיה הולך וגדל בכל רמות התארים, כולל בתלמידי מחקר. בכלל בפוסט-דוקטורנטים היום הגענו למצב שחצי מהם, מהבינלאומים, הם מהודו ומסין, שאני חושבת שזה נתון מאוד מרשים, וזה גם מדגים עד כמה מדיניות ותמרוץ של מל"ג ות"ת באמת יכולים להשפיע בפועל. אוקיי. רציתי גם לומר כמה מילים על הנושא של שיתופי פעולה מחקריים. מה שאתם רואים פה זה תמונה של קרנות המחקר המשותפות שנמצאות במימון של ות"ת, כמובן שיש עוד הרבה במימון של משרד המדע.
אתם רואים גם את הוותיקות יותר, הורייזון 2020, שהיא המשך של תוכניות המו"פ האירופיות, FP4 והלאה, שאנחנו חברים בהם הרבה מאוד שנים, והחשיבות בהם, יש לה חשיבות אדירה בעצם למחקר הישראלי. אתם בטח זוכרים רובכם שהחברות בהורייזון 2020 הייתה מאוד קונטרוברסיאלית, היו הרבה מאוד מחלוקות, האם אנחנו צריכים להצטרף או לא, ואני חושבת שהיום ברור לכולם שההישארות של ישראל בתוכניות המסגרת היא קריטית לאקדמיה הישראלית, גם מבחינת תוספת משאבים, אבל גם מבחינת שמירה על רמה אקדמית והצמדות לסטנדרטים שהם לא רק ישראלים אלא בינלאומיים. אבל מעבר לקרנות שאנחנו היותר מסורתיות, שזה בעצם הורייזון 2020, גיף עם גרמניה ו-BSF עם ארצות הברית, יש גם הרבה שיתופי פעולה חדשים שנוצרו, ובני מן הסתם ירחיב עליהם, בין הקרן הלאומית למדע לבין קרנות לאומיות במדינות אחרות. באסיה יש התפתחות מדהימה וקרנות משותפות היום עם סין, עם הודו ועם סינגפור, וגם לאחרונה עם קנדה. וגם בתחום של המחקר חשוב לציין שמדינת ישראל יותר ויותר נכנסת לחברויות בתשתיות מחקר בינלאומיות. הגדולות שבהן, סרני כמובן הגדולה שבהן, וגם עתירת המשאבים שבכולם, זה המאיץ שבז'נבה, אבל בהחלט יש רשימה מכובדת של תשתיות שאנחנו חברים בהן, במדעי הטבע, במדעי החיים, וגם במדעי החברה, בתשתיות מחשוב וכן הלאה. אז עד כאן בעצם מה שרציתי לומר על תמונת המצב, ואני חושבת שהשאלה המרכזית שנשאלת ושאנחנו נמשיך לשאול את עצמנו בשנים הקרובות זה מה צריך להיות התפקיד של מל"ג וות"ת קדימה. ובעצם אנחנו לא הגורם היחיד שמקדם את הבינלאומיות, להפך, רוב העבודה עד היום נעשתה ואני מניחה שתמשיך לעשות על ידי המוסדות עצמם, ולמוסדות יש לא מעט אינטרסים פה. כמובן שיפור האיכות האקדמית עם נגישות לשוק גלובלי של סטודנטים ושל חברי סגל, מוניטין בינלאומי, מקורות הכנסה נוספים, שזה לא רק סטודנטים, זה גם פילנטרופיה בינלאומית וחיבור עם גורמי תעשייה ואחרים, וגם שימור תחומים ייחודיים או בעלי ביקוש נמוך. הסטודנטים עצמם, כמו שאמרנו, כישורים חדשים שנדרשים בעולם של היום, שהם יכולים לרכוש דרך תהליכים של בינלאומיות. הסגל, שיכול למצוא שותפים מובילים למחקרים ולהוראה בעולם, ויכול לקבל נגישות לתשתיות ולמשאבים בינלאומיים. ומדינת ישראל, וזה גם יפה הזכירה, כמובן תרומה מדינית ודיפלומטית, חיזוק הקשר עם יהדות התפוצות, וכל הנושא של brain circulation, בעצם שיפור כוח האדם, בין אם זה על ידי הבאה של כוח אדם מוכשר מבחוץ, ובין אם זה הכשרה של כוח אדם ישראלי במקומות המובילים בחו"ל. אני חייבת להזכיר פה שיש לנו המון תמיכה גבית באזורים האלה, גם ממשרד האוצר וגם ממשרד ראש הממשלה, בפרט באזורים של הודו וסין, וזו בעצם הייתה המוטיבציה העיקרית לפרויקט הזה שאנחנו עוסקים בו כבר כ-4-5 שנים, והיום גם מול מדינות נוספות כמו יפן ואחרות. מבחינתנו, מבחינת מל"ג ות"ת, מה שאנחנו היינו רוצים להרוויח בראש ובראשונה מכל המהלכים האלה, זה העלאת הרמה והתחרותיות של המערכת האקדמית הישראלית. שלכאורה זאת אמירה קצת טריוויאלית, אבל אני חושבת שאם לוקחים אותה ברצינות היא גוזרת דברים שהם לא טריוויאליים. למשל, אם אנחנו מביאים לפה סטודנטים וחוקרים לדאוג לזה שהם יהיו ברמה גבוהה ולפעול להגדלת האינטראקציה ככל הניתן בינם לבין הסטודנטים והחוקרים הישראלים כדי שהם יתרמו מכך לכל היותר. וזה אומר להשתדל לעשות כיתות משולבות, להשתדל באמת למצוא את המנגנונים שהם ייפגשו אחד עם השני. לבנות ולבסס יכולות מתוך שיתופי פעולה בינלאומיים, לבחור את המדינות המובילות אקדמית שמולם אנחנו רוצים לשתף פעולה, ושוב לאפשר גישה לתשתיות מחקר מובילות בעולם. אז כרגע אנחנו רואים את התפקיד שלנו בשלוש רמות בעיקר. אחת היא בנושא של קביעת מדיניות ותכנון לאומי, חזון, יעדים למערכת כולה. אנחנו הוצאנו כבר מסמך מדיניות אחת בנושא של סטודנטים בינלאומיים שמפרט את הנושא הזה, לפחות בקווים עקרוניים, ואני מקווה שבקרוב נוציא מסמכים גם על האספקטים הנוספים של בינלאומיות. הדבר השני שאני חושבת שהוא מאוד חשוב זה להתחיל להידרש לכל הנושא של הרגולציה, שעד היום לא התעסקנו בו בצורה רצינית. גם כל מה שקשור לפן התקצובי, הגבלות של שכר לימוד, שכר מרצים, שעות הוראה, כל מה שקשור לפן התכנוני וכל מה שקשור לפן האקדמי של תוכניות בינלאומיות, תוכניות משותפות וכן הלאה.
אנחנו כן רוצים לעבוד עם המוסדות אחד אחד כדי שהם יגבשו את החזון, את האסטרטגיה ואת היעדים שמתאימים להם באזור של הבינלאומיות, ויבנו את התשתיות המתאימות כדי לקדם את אותו חזון. ודבר נוסף, ובאמת גם יפה הזכיר את זה, זה מול הקהל הבינלאומי, היום חסר גורם שברמה הלאומית יהפוך את ישראל לשחקן משמעותי בזירה הזאת, בזירה האקדמית, לפחות במה שקשור לסטודנטים. ואנחנו רואים את עצמנו כמי שיכול לפתוח דלתות, לעשות מאמצי שיווק ומיתוג מרוכזים לאקדמיה, ולסייע גם בפתיחת חסמים בישראל, כל מה שקשור לאשרות, ביטוחי בריאות, בנקים וכן הלאה. אז אלה דברים שאנחנו באמת רוצים לטפל בהם בשש השנים הקרובות. ומכאן אני רוצה באמת לפתוח את הפאנל, שבו נשמע יותר על האספקטים השונים של בינלאומיות ממגוון מוסדות שיוצגו פה ומהקרן הלאומית למדע, ונדבר קצת על הישגים, אתגרים וציפיות מהחומש הקרוב. אז אני שמחה להזמין את משתתפי הפאנל, פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא המרכז הבינתחומי. אתם מוזמנים לשבת. אתם לא רוצים לשבת? אוקיי, אז נעשה את זה ככה. אז כן, כן. כן, אז אנחנו מסיימים רבע שעה מאוחר יותר גם. יש לנו שעה וחצי, יהיו 20 דקות. אם כולם יהיו ממושמעים, יהיו 20 דקות לשאלות. 28 דקות כל אחד. טוב, אז אני לא אגזול עוד דקות. פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא המרכז הבינתחומי, פרופסור עמרי ידלי, נשיא ספיר, פרופסור שי ארקין, סגן נשיא למו"פ מהעברית, פרופסור בני גייגר, יו"ר הוועדה האקדמית של ה-ISF, פרופסור יוסי קלפטר, נשיא אוניברסיטת תל אביב, ופרופסור פול פייגין, סגן נשיא לפרויקטים אסטרטגיים מהטכניון. אז נתחיל עם פרופסור רייכמן, שבעצם אני רוצה להציג לו שאלה, והוא יוכל להתייחס אליה בדברים שלו. בעצם ברוב המדינות, לפחות כאלה שאינן דוברות אנגלית, אנחנו רואים שרוב הסטודנטים מגיעים לתארים מתקדמים. והאמת היא שגם בישראל, למרות התמונה שהראיתי לכם, אם מנקים את הסטודנטים של הבינתחומי, אנחנו רואים שמגיעים יותר סטודנטים לתואר שני מלא מאשר לתואר ראשון מלא לישראל. וזה מכמה סיבות, הקושי בבניית תוכניות ארוכות, הקושי של הסטודנט הבינלאומי להתחייב לכל כך הרבה שנים, הפרש הגילאים שלהם עם הישראלים, והקושי של הישראלים להשתלב בתואר ראשון בכיתות באנגלית. הבינתחומי הצליח איפה שהרבה נכשלו. אצלכם יש המון סטודנטים לתואר ראשון שמגיעים לישראל, אתם המוסד עם הכי הרבה סטודנטים לתואר ראשון בישראל בינלאומיים. ורציתי לשאול למה החלטתם להתמקד דווקא בתואר ראשון, ואיך הצלחתם במקום הזה שבאמת נחשב הרבה יותר מסובך ומורכב. שלום לכולם, שלום למתארים. אני הייתי רוצה להתחיל מהמחמץ הגדול של ההשכלה הגבוהה. פרופסור זילברשץ הזכיר את זה, גם הנשיא הזכיר. אנחנו יודעים שעד שנת 1989 היו 75 סטודנטים בישראל, היום יש 320 אלף. כלומר, הייתה עלייה, תוספת, של 326% בזמן שהאוכלוסייה גדלה באותה תקופה רק ב-87%. מה זאת אומרת שעד למפץ של 1990, שבא בעקבות התערבות הכנסת בכך שהמערכים של ההשכלה הגבוהה היו סגורים דרך ההקמה של המכללות החוץ תקציביות למשפטים, היה מצב שבו התוצאות היו כפולות. ראשית, נמנעה מוביליות חברתית מקבוצה מעשרות אלפי ישראלים. הדבר השני, מדינת ישראל נזקקה מייבוא אקדמיה. משום שרבים שלא התקבלו, עשו את כספים, נסעו בעיקר לאנגליה כדי ללמוד. עם השינוי שהוא התחיל להתחולל עם הופעה של המכללות התחום שקרוי החוץ תקציביות, והתגובה של המל"ג בהקמת המכללות האזוריות, חל שינוי גדול. שינוי אחד באמת פתיחות ואפשרות לכל מי שיש לו בגרות ללמוד, והמצב השני הוא שאנחנו הופכים את האקדמיה הישראלית, את מדינת ישראל, כל מדינת ייבוא להשכלה גבוהה, מדינת ייצוא להשכלה גבוהה. שינוי מאוד משמעותי. האמת היא שהסיבה שבה
החלטנו לעסוק בנושא של השכלה גבוהה, ותכף תראו את הנתונים שמדהימים. המרכז הבינתחומי הוא 2% בערך מסך כל הסטודנטים בישראל, ו-35% מסך כל הסטודנטים הזרים בתארים מלאים בארץ. הסיבה לכך הייתה בכלל בכיוון אחר, במילה אחת, ציונות. אנחנו אמנו שהתפקיד שקיבלנו שהאוניברסיטה העברית תמלא, שלהביא נוער יהודי ללמוד בתארים מלאים בארץ, צריך להתבצע, ופשוט מסיבה ציונית החלטנו לפנות לתפוצות העם היהודי ולהביא אותם ללמוד בארץ. אני הייתי אומר שלולא המחויבות הערכית הזו, הדבר לא היה קורה, גם שלי וגם של סגן הנשיא דייוויס, שריכז את הנושא הזה, הדבר לא היה קורה. אנחנו התחלנו את הדרך בתנאים מאוד קשים. אנחנו פתחנו בתוכנית בשנת 1999, מיד אחרי זה פרצה אינתיפאדה, נשארנו עם איזה 3 סטודנטים ראשונים בתוכנית, ואחר כך באו כל הגזרות האחרות, האינתיפאדה, כפי שאתם זוכרים, נמשכה 5 שנים, הייתה מלחמת המפרץ, רק שזה נפתח, מלחמת לבנון וכך הלאה, ודרך כל המכשולים האלה הוכח שיש רצון אמיתי של נוער יהודי מכל העולם לבוא וללמוד בארץ. אני הייתי רוצה ראשית לחזור לנתונים שלכם, נתונים של המועצה להשכלה גבוהה. תואר ראשון מלא, יש 13 תוכניות פעילות בישראל, מהן 6 תוכניות במרכז הבינתחומי. אנחנו גם נותנים ומלמדים סטודנטים בינלאומיים גם תוארים, יש לנו 4 תוכניות של תואר שני. זה נתון מאוד מעניין. בתוכניות, מה שנקרא לימודים מלאים, גם תואר ראשון ותואר שני, סטודנטים זרים, הסטודנטים באנגלית, 35% מכל הסטודנטים שלומדים תוכניות ללימודים מלאים, לא ג'וניור ועוד, ג'וניור ועוד וכך הלאה, הם לומדים בה ולא תארי דוקטורט או מחקר, 35% לומדים במרכז הבינתחומי. ומה שמדהים עוד יותר זה הנתון של יהודים, 28% מכל היהודים שלומדים בארץ, אני יכול להפסיק מיד, בשתי דקות, בכל אופן, מה שאני הייתי רוצה לומר כמה מילים, איך בכל זאת, הדבר הזה, הנתונים האלה באמת נוצרו. אז הדבר ראשון, כפי שאמרתי, הוא הנושא של מחויבות אמיתית, ערכית, לעשות את הפעולה הזאת ולעמוד בקשיים גדולים מאוד. צריכים לזכור, אנחנו מוסד קטן, לא מתוקצב, לא קיבלנו שום עזרה במהלך הזה, והדבר הזה נעשה, הוא נעשה בזכות המחויבות בראש ובראשונה. הדבר השני, כאן אתם רואים את התוכניות, אני לא אתעכב על השקפים, כאן אתם רואים את התוכניות שאנחנו נותנים בשפה האנגלית, כאן אתם רואים את המדינות, למעלה מ-80 מדינות נמצאים ולומדים אצלנו מכל העולם, כאן אתם רואים את התפוצה של המדינות, וכאן אתם רואים איזה ארצות הם באים. מעניין שאצלנו אירופה קצת יותר גדולה מצפון אמריקה מבחינת הסטודנטים, אבל הם באים למעשה מכל היבשות, מכל העולם. כאן אתם רואים את העובדה שלומדים אצלנו עכשיו, 2030, למעלה מ-2,000 סטודנטים, בערך כמעט 50% מכל הסטודנטים שלומדים מחוץ לארץ, וכאן אתם רואים את מה שלומדים בתואר ראשון ותואר שני אצלנו. מה שחשוב לציין, שזה היה הדבר הזה, אני חושב שהטעות של האוניברסיטה העברית בזמנו הייתה שהתעקשה שילמדו בעברית. אנשים שבאים מחוץ לארץ, עלולים לקפח את היכולות האינטלקטואליות שלהם, אם הם צריכים ללמוד בשפה זרה לחלוטין. זה נכון גם לגבי ילדי עובדים, שמדברים בבית עברית, אבל לא יודעים לא לקרוא ולא לכתוב בעברית. ולכן חשוב להפוך את הקמפוס כולו לדו-לשוני. אתה לא הופך את הקמפוס כולו לדו-לשוני, אתה לא יכול להצליח במטלה הזאת.
כאן אני יכולתי להסביר מדוע יש משיכה למרכז הבינתחומי, מכיוון שיש לנו גישה מיוחדת לנושא של הסטודנטים, תפיסת עולם שמשלבת אקדמיה ומעשה, הוראה בינתחומית, שהיום אנחנו מוליפים אותה גם לבינתחומיות חדשה, לא רק במסגרת מדעי החברה, אלא מדעי החברה ביחד עם טכנולוגיה ומדעים. והגישה הייתה גישה שאנחנו מביטים על האדם, על הסטודנט, ומצפים לחנך אותו לתפקידי מנהיגות עתידיים, שמצד אחד יוצרים מצב של יזמות ולקיחת אחריות על החיים, מצד שני, אחריות חברתית, והדברים האלה קיימים. אני רוצה גם לומר שמבחינה, זה מה שמתרחש היום בתחום העירוב של האינטרדיסציפלינריות החדשה. חשוב מאוד שסטודנט זר מגיע אליך, שהוא לא ירגיש שהוא מפסיד משהו. אז אנחנו, יש לנו המון תוכניות, סטודנטים שלנו נוסעים, גם אלה שדוברי עברית וגם הזרים, נוסעים בכל מיני, יש לנו exchange programs רבים, כאן אתם רואים חלק מהם, בכל מיני מקומות בעולם, וכך שסטודנט זר שהוא בא, והייתה לו אפשרות במדינה, אם היה לומד בחוץ, ל-exchange programs, הזכות הזאת, כמובן, האפשרות הזאת נשמרת. הדגש מאוד חשוב הוא הדגש האנושי והחברתי של סטודנט שמגיע מחוץ לארץ. כאן אתם רואים את רשימת הפעילויות שאנחנו נותנים לסטודנטים, החל מסעודות שישי עם הלל, עבור דרך מסעות של הכרת הארץ, נושאים רבים מאוד, הם מעורבים בכל הפעילויות של הסטודנטים שלנו, מופיעים ומפעילים את הרדיו של הבינתחומי ואת הטלוויזיה, הם עוסקים בהמון נושאים והם חיים של קמפוס בשיתוף פעולה מלא עם הסטודנטים הישראלים, דבר שנותן לו, נותן להם תחושה טובה. אנחנו גם מדגישים, מכיוון ש-70%, שזה הישג אדיר, 70% מהסטודנטים היהודים שבאים מחוץ לארץ עושים עלייה. ואנחנו דואגים להם בפעולה מאוד אינטנסיבית בקרייר סנטר. כאן אתם רואים את המעסיקים השונים שהסטודנטים הזרים עובדים עבורם, מכיוון שיש ביקוש לדוברי שפות בשוק הישראלי, ואנחנו עוזרים להם להשתלב בשוק עבודה ולהישאר בארץ. אני גם מוכרח לומר שכתוצאה מהעירוב הזה סטודנטים ישראלים וזרים, יש לי הרבה מאוד נכדים. זה קורה גם כן. כאן פשוט באתי רק לציין שהלימוד, וזה חשוב לזרים שבאים, שמי שרוצה להמשיך בלימודי המשך, הסטודנטים שלנו, המורים שלנו, מתואר ראשון של זה, הם רשימה של אוניברסיטאות שהם המשיכו את הלימודים שלהם לתואר שני וחלק גם לתואר שלישי, כך שהם לא הפסידו דבר. מכיוון שהזמן היה קצר, המלאכה הייתה מגובה אמנם, אבל הוא נראה בקיצור, ומי ששאל לגבי שאלות, אז אני בפנה את הבמה לשאלות שישאלו.